צה"ל חשף לפני שעה קלה תמונות ראשונות מתוך מנהרת החמאס הגדולה והעמוקה ביותר שראינו. שלום לאלוף במילואים עמוס גלעד. שלום וברכה. שלום לחזי סימן טוב. שלום אמנון. בוא נעלה את התמונות של המנהרה, תגיד לי מה אנחנו רואים. תראה, צה"ל מפרסם ערב צילומים ראשונים מהמנהרת החמאס הגדולה ביותר, שנחשפה בפעם הראשונה בידי המכשול התת-קרקעי החדש. מדובר במנהרה ענקית בעומק של 74 מטרים בתוך האדמה. מאיפה לאיפה? מח'אן יונס לקיבוץ כיסופים, לאזור כיסופים. 2 קילומטרים אורכה, זו מנהרה גדולה מאוד, שהייתה אמורה, על פי הערכה בצה"ל, להכיל אנשים של הנוח'בה, הכוח המיוחד, הקומנדו של חמאס. קוראים להם סיירת המנהרות. כן, הנוח'בה של עז א-דין אל-קסאם, הזרוע הצבאית של חמאס, היום אומרים בעת מלחמה להיכנס עשרות מחבלים של חמאס לתוך שטח ישראל כדי לבצע פיגועי חטיפה. אנחנו רואים תמונות של הסיירת. אלה תמונות ארכיון של הנוח'בה שמפרסמים גדודי עז א-דין אל-קסאם. זה מה, זה כאילו סיירת? זה כביכול הכוח העילית של הזרוע הצבאית של חמאס, שתכליתו אחת, לבצע פיגועים. פיגועי איכות, מה שהם קוראים, נאויה, פיגועים חטיפה, גם של אזרחים וגם של חיילים לתוך המנהרות, לשנע אותם לתוך רצועת עזה, ואז להעביר אותם במנהרות האחרות שנמצאות שם. אבל אתה רואה במנהרה הזאת של חמאס, הוא התכונן ליום פקודה, למרות הרצון של הסדרה וכולי של יחיא סינואר, מפקד חמאס בעזה, אבל הם מתכוננים גם למלחמה, והעניין הזה, החפירה הזאת של המנהרה, היה בניסיון להערים על המכשול התת-קרקעי ועל החיישנים המותקנים בו. צהל בחן את התוואי של המנהרה הזאת בשבועות האחרונים, והתמונות האלה שאתה רואה הם הפרי של העמל הזה. עמוס, בוא נתחיל קודם כל בשאלה, למה לפרסם את זה בכלל ולמה עכשיו? לא, זה חשוב מאוד, כיוון שהפרסום הזה מוכיח שהצלחנו להשיג יתרון צהל, יתרון אדיר על החמאס. המנהרות זה נשק יוצא מן הכלל. מתוחכם, למרות שהוא פשוט, זה יכול לקרות, להחדיר מחבלים מאומנים דרך מנהרות, להפתיע את ישראל, לגרום לה נזק נורא, חטיפה או פגיעה בקיבוץ או כל דבר אחר. זה נשק, אחד מכלי הנשק הסודיים. הם לא מסוגלים, למעשה שללנו מהם בשלב הנוכחי את היכולת להשתמש במנהרות. רגע, זה הישג עולמי, רק שנייה. בגלל מה שאתה אומר שזה כל כך חשוב. לכן חשוב לפרסם. אבל האם לא היה נכון? אנחנו גילינו את המנהרה. לא, לא. שומרים את, הידע הזה לעצמנו. כשהם יבואו, אנחנו שם. ההישג הזה הוא כל כך גדול, עמלו עליו כל כך הרבה, מיטב המוחות. יש בו גם מודיעין, גם טכנולוגיות, חיישנים גילו את זה, וגם קיר פיזי שמונע את זה. אבל לכן, מה היתרון שבזה? אני מסביר, היתרון הוא שזה מרפא ידיים. נכון, מצד שני, אבל אתה שולט על אמצעים. יש מקרים שבהם נשק סודי, איזה פצצה, איזה נשק מיוחד פה, שאתה מגלה מנהרות, עדיף שכולם ידעו. הם לא יכולים להתגבר על זה כרגע. המנהרה הזאת שהשקיעו בה כל כך הרבה כסף, זה כואב הלב. ואז הרוב האנשים יכולים לחלום על מגורים. אין להם מה לאכול. בסטנדרט הזה, וכמה הם בזבזים. חשוב מאוד לפרסם את זה. זה פרסום שני, להראות, זה גם בצפון. הישג כזה בצפון, שללתם עם נשק אסטרטגי, זה מתחבר. בצפון מתחבר להישג למנהרות. חיזבאללה, זה הישג מאוד חשוב. זה מתחבר לכך שברקטות כשהם יורים, בדרך כלל אנחנו מיירטים, ופיגועים קשים שהם מנסים לחולל בארץ, הם נכשלים גם כן בגלל המודיעין. תגיד, במאזן הצבאי, אתה כל הזמן מדגיש כמה זה נשק חזק. מאוד. מה הם רצו לעשות עם המנהרה הזאת? פשוט מאוד. יש לנו קיבוצים בעוטף עזה. תאר לך שבליל שבת יושבים, כמה יש בקיבוץ? פה משפחה קטנה בעזה. פתאום באים מחבלים, אחר כך הם היו מתארים את זה כמו לוחמי על מהחלל שהופיעו והרגו ופגעו. בלב ליבה של ישראל. בלב ליבה של ישראל ופגעו בעליונות הישראלית. אותו דבר היה כשניסו לחצות את הגדר. לו הם היו מנסים לחצות את הגדר, אפילו בהפגנות, זה פגיעה בעליונות. זה גם פגיעה פיזית בישראל וגם פגיעה בדימוי. סך הכל זה יום שמראה על הישגים. גם היקף הירי ירד, הפגיעות הם נכשלים. החמאס זה אויב שאי אפשר להתפשר איתו. אתה יכול להגיע איתו להפסקות אש, לכן גם חשוב לדאוג גם לצד הכלכלי. אבל גם אי אפשר, גם אתה אמרת את זה כמה פעמים פה באולפן, גם אי אפשר להכריע אותו, כי אנחנו לא יודעים מה יבוא במקום, ולכן לא אנחנו לא רוצים להכריע אותו. צהל ייכנס וצריך לשאול, לכן יש עוד נקודה במשולש הזה, אתה חייב לעזור להם כלכלית, כדי שלפחות יעמדו על הרגליים ולא יהיו מיועשים. ויש רק עוד דבר אחד שידעו פה בארץ, בניגוד לעבר שהם הצליחו בהתמודדות עם הקורונה, הם לא מצליחים היום, והקורונה התחילה להתפשט. אז זה ריקוד הדין, עמוס. אתה צריך תחכום, גם להלום וגם להיות מתוחכם. גם להלום, אבל גם לדאוג שהם לא יקרסו. חד משמעית. אסור שיקרסו. רק צריך לומר, זה קשה, אבל זה אפשרי. חזי? צריך לומר שקודם כל בחמאס לא מתייחסים
לפרסומים בצהל ובישראל, כמו בפעם הקודמת. ברור, זה צפוי. אומרים, ישראל טוענת שחשפה מנהרה דברים מסוג הזה. צריך לומר דבר אחד, ברגע שאם חלילה חייל או אזרח נחטף לתוך המנהרה הזאת והוא משונה לתוך עזה, צריך להזכיר שיש את עזה ויש את עזה תחתית. כל עזה, כולה, יש מנהרות שמנהרות שינוע, גם של מחבלים וגם של דברים כאלה ואחרים. ולכן, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, החשיפה הזאת של צה"ל והסיכול של המנהרות. אבל למה שהתייחסת זה מאוד חשוב. צריך לעשות פה דבר שהוא כביכול דבר והיפוכו. אתה גם חייב לסייע לנמות הרגליים שלא יקרסו, כי אם הם יקרסו, זה יביא להם מוטיבציות שליליות. סיפור, אם הם לא יקרסו, משוכח. יחד עם היכולות הצבאיות, זה ינמיך מאוד את המוטיבציות. כן. בסך הכל זה די מצליח, זה לא פתרון אסטרטגי, אבל חלופה של השתלטות על עזה, 2.1 מיליון אנשים ב-365 קמ"ר, קילומטרים רובעים, זה בוודאי סיוט. תודה רבה לשניכם.